היי, שלום לכם וברוכים הבאים, מה שלומכם? אני שמח לצרף אתכם לסרטון נוסף. היום אני מכין חזה עוף בקרי ודבש, מרינדה נהדרת, משרים אותה במקרר ללילה ולאחר מכן צולים בתנור. אז בואו נצא לדרך. אוקיי, אנחנו יוצאים לדרך. לתוך קרית קטנה אני שופך שליש כוס שמן זית, במתכון המקורי זה עם חימה. אם אתם לא שומרים כשרות, בשר חלב, אז אתם יכולים להכין עם חימה מומסת. מאחר ואני מכבד את אלה ששומרים כשרות, אז אני אכין את זה הפעם עם שמן זית. לא סיבה קריטית שזה יהיה דווקא עם חימה, גם ששמן זית יותר בריא. אני מוסיף שליש כוס דבש. הדבש בתקופה הזאת קשה, בערך שתי כפות. רבע כוס חרדל דיג'ון, כף וחצי. ארבע כפיות אבקת קארי. וקורת של פלפל שחור, ואנחנו מערבבים את הכל ביחד. לתערובת אחידה. אם זה סמיך מדי אפשר להוסיף קצת שמן זית, יכול להיות שלא שמתי מספיק. אני אוסיף קצת. עכשיו זה יותר טוב. אני מערבב רק עד שכל החומרים מתמזגים. תערובת אחידה, אתם רואים זה די נוזלי כזה. כאן לקחתי קערה ואני מכניס לתוכה כוסות של חזה עוף. קניתי בסופר במשקל, אתם בטח מכירים את זה. לי תמיד יש תחושה, טוב, לא נשתף אתכם בה, סליחה, אני רק אגיד שהם נראים לי נפוחים מדי, המסור בסוף האלה, אבל זאת רק תחושה שלי. מכניס אותם לקערה, ופשוט יוצק עליהם את המרינדה. מתכון קל מאוד וטעים בצורה בלתי רגילה. ועכשיו עם היד אני מלטף היטב את החזות. על מנת שיספגו היטב את כל הטעמים. אחר שאני מרגיש
מיציתי את התהליך, אז אני מכניס מכסה ומכניס אותם לפחות לארבע שעות למקרר. הכי טוב זה לילה שלם, ולמחרת אתם מכינים את זה. אוקיי? אז אנחנו כמובן נתראה אחרי פרק הזמן שציינתי ונמשיך הלאה. לאחר לילה בתנור, במקרר, אני מדליק תנור ל-190 מעלות, ואת הפרפרים שלי אני מכניס בתוך תבנית. אפשר אחר כך לחתוך אותם ככה יפה. לא משתמש בשאריות של המרינדה, רק ככה, מה שיצא יצא. ועכשיו אני מכסה את זה בנייר כסף. כבר צבע יפה, מה אתם אומרים? תראו, קחו קלוז-אפ. כאמור אני מכסה בנייר כסף, מחכה שהתנור יתחמם ויגיע ל-190 מעלות, מכניס פנימה ל-10 דקות, ואחר כך נראה מה עושים הלאה. אחר כ-10 דקות אני פותח את דלת התנור. קצת כבד אני אעשה. אני מסיר את הנייר כסף ונותן לחזה עוף להיות בתנור לפחות עוד 10 דקות. על אותו חום. טוב, בפועל זה לקח לי יותר מ-10 דקות, ולמה? כי החזות שלי די עבים, אז אתם פשוט צריכים לבדוק, להסתכל אם זה כבר לא ורוד בפנים, ואז סימן שזה בסדר. עכשיו תראו כמה שהם יפים, וזה הזמן להוציא אותם החוצה, ולאחר שהם מתקררים אפשר לפרוס אותם ולהגיש כמנה. תודה רבה לכם על הצפייה. אם אתם מעוניינים לעקוב אחר הסרטונים שלי, אתם מוזמנים להירשם כמנויים באתר היוטיוב שלי, נורא פשוט, ואז תוכלו לעקוב מקרוב אחר כל סרטון וסרטון איכשהו יוצא לאוויר העולם. אז תודה רבה ונשתמע במתכונים הבאים. להתראות.